יש הבטחות לחיי העולם הבא, כמו מי שלא גילח זקנו מעולם, מובטח לו חיי העולם הבא. הרמב"ם אומר שמהלך 400 בארץ ישראל מובטח לו העולם הבא. איך זה מסתדר עם האדם הוא רשע, אבל קיים את הנעל. זה קשור לסיבוך הלוגי של שלילת האמצע. או יש לו העולם הבא, או אין לו כלום. אבל יש גם מדרגות ביניים. חלק לעולם הבא, חצי עולם הבא, רבע עולם הבא, וכן הלאה. כל מצווה גורמת אחיזה בעולם הבא. מצווה קטנה, חלק קטן. מצווה גדולה, חלק גדול. כל עבירה גורעת מעולם הבא. עבירה גדולה, עבירה קטנה. אומר הרמב"ם הלכות תשובה, כותב שאו שהאדם יש לו עולם הבא, או שיש לו כרת. ולא מזכיר מדרגות ביניים, אבל כבר יקשו עליו ותרצו. אם כן, יש מדרגות. כתוב, יש לו חלק לעולם הבא. תראו איזה חלק. כל מאמר חז"ל או פסוק, הוא צריך להילמד בהתאמה למאמרים אחרים. תורת השם תמימה, משיבת נפש, הגמרא עוסקת בזה יומם וליל. פה כתוב ככה, פה כתוב הפוך. בואו נסביר לך, זה לא סותר. אז מה כתוב על דבר מסוים שיש לו חלק מהעולם הבא? כי אנשים מזלזלים בזה. לא, תדע, יש עולם הבא. או, יש אנשים מזלזלים בהוצאת זרע לבטלה. אז כתוב בשולחן ערוך שזה עבירה הכי חמורה בכל התורה כולה. לא מובן. מי לרצוח, מי זה? אומר רבש שם, לאו דווקא. זה מובא בשם הזוהר. אומר לאו דווקא. אז מה, למה הזוהר אמר את זה? כי אנשים מזלזלים בזה, אז הוא מודיע, לא נכון, זה חמור מאוד, אבל זה לא יותר חמור מכל התורה כולה. רבי יוסף אלבום, ספר העיקרים, מביא מחלוקת ריש לקיש ורבי יוחנן. רבי יוחנן אומר, מי ש... ביטל כל התורה כולה, אין לו עולם הבא. אבל אם הוא קיים מצווה אחת, יש לו. ריש לקיש אומר, מי שלא קיים מצווה אחת, אין לו עולם הבא. אומר רבי יוסף אלבו, זה לא מובן. אם על ידי מצווה אחת יש לו עולם הבא, אפשר לסגור את הדלת, אפשר עבירה שם. אם על ידי מצווה אחת יש עולם הבא, אז למה התורה מצווה עוד מצוות? כמו אדם שחולה, די בתרופה אחת, נותנים לו המון תרופות. ואם אתה טוען שמי שלא קיים מצווה אחת הולך לגיהינום, הוא אומר, ניפגש שם בקרוב. זה לא יכול להיות. הוא אומר, אין מחלוקת, מצווה, חלק לעולם הבא, עוד מצווה, עוד חלק, עוד מצווה, עוד חלק. הוא עושה עבירה, פחות חלק, פחות חלק.
והוא מסתמך על לא פחות מהרמב״ם. בסוף משנה תורה בפירושו על המשניות. רצה הקדוש ברוך הוא זכות ישראל לפניך למתוך המצווה שנאמר לפעמים ומזכירו יודעים. קשיא. אם רצה הקדוש ברוך הוא זכות את ישראל, אז למה הוא מרבה תורה ומצוות? היה עדיף קצת מצוות ונעשה את זה. אבל יש כל כך הרבה. מתרץ הרמב״ם. אם הוא מקיים מצווה אחת במסירות נפש עצומה, אז יש לו עולם הבא. בזכות המצווה הזאת. וכיוון שיש הרבה, ודאי יש מצווה שהוא מקיים במסירות גדולה. הרמב״ם לא מתכוון לומר כמובן שלא צריך מצוות אחרות, אבל הוא מקיים את זה במסירות. דוגמה, הדור הזה מקיים במסירות מצווה לעלות לארץ, לגור בארץ, לבנות את הארץ, ללכת לצבא. הופ! יש חלק לעולם הבא. שוב, עוד פעם, מדרגות. הוא מעשה בבן אדם שעזב כל התורה כל מצוות והיה במאפיה, זה הכל. יום אחד התחבאה קבוצת המאפיה שלו באיזה מחסן זרוק, מפחד מקבוצה אחרת, יש חשבונות מאפיות, והוציאו סנדוויצ'ים לאכול. הוא אמר, טוב, אני הולך ליטול ידיים. אתה מטורף? ירססו אותך עם כדורים. אמר, זו המצווה היחידה שנשארת לי. אם את בזה אני מזלזל, הכל הלך. יצא החוצה, רוסס מכדורים. וכשנשמע תועלת על השמיים, יצא קרוז, שמר. פעם ראשונה בהיסטוריה, אדם שמת על קידוש השם בשביל נטילת ידיים. איך אנחנו יודעים שיצא למעלה קרוז? זה סיפור, נו. אבל לא משנה, הסיפור אמיתי. אם כן, יש מאמר חז"ל, הולך ארבעה מוזה, המלבין את חברו ברבים, אין לו חלק. אין לו החלק הזה. יש אומרים, אם אתה עושה שידוך, יש לך שליש גן עדן. השלוש שידשוך, זורים גן עדן. לא. יש לך שליש גן עדן, אין לזה שום מקור. לא יודע מי ימציא את זה. אבל ודאי, לעשות שידוך זה מצווה גדולה מאוד. אז יש לך חלק בגן עדן. עוד מצווה, עוד חלק. כן? אז אם אין לו את החלק של הלבנת פנים, אז מה מיוחד במלבין חברו ברבים? אז זה אמרנו. זה אמרנו, כי אנשים מזלזלים בזה. מה אם אני מלבין חברו ברבים? מה אם אני עושה לו בריונות רשת וזה, כנהוג בכל מדינות העולם? וכולל פה. לא נכון. אתה אין לך חלק מהעולם הבא, זה חמור מאוד. כל הכועס כעובד עבודה זרה. באמת? הוא עובד עבודה זרה אם הוא כועס? זה מרגיז! לא מרגיז! אלה אנשים מזלזלים, כועסים. למה אתה כועס? אני לא כועס. אני סתם מעוצבן. בסדר, בסדר. הוא כועס. אז חכמים מדגישים, אבל זה לא כפשוטו שכועס, יש לו עובד עבודה זרה, אם יש שני עדים והתראה וסוקלים אותו. דומה. טוב. הקיצור, כל אשר דיבר אלוקים, נעשה ונשמע. מצווה במסירות נפש יש לו חלק עצום, כי הוא עושה במסירות נפש, כמו שכתוב בגמרא, פסחים נון עמוד א', על אחד שמת, ואחר כך קם לתחייה, אמר לו אביו, ספר מה היה שם, אין מה לספר, ראיתי עולם הפוך, תחתונים למעלה, עליונים למעלה, לא, ראית עולם נכון, עולם ברור, העולם הזה הוא עולם הפוך.
שם, אדם שהוא פה במעמד סוציו-אקונומי גבוה, שם הוא יכול להיות אפס. ואחד שפה הוא מעמד כזה נמוך, יכול להיות גבוה. ואנחנו שלומדים תורה, איך זה שם? אשרי מי שבא בתלמודו בידו. אבל שמעתי, אומרים, הרוגלות, אין אדם בא במחיצתם. אפילו פושעי ישראל מלאים מצוות כרימון. איך זה יכול להיות? פלא יועץ, ערך הצלה. הוא מציל יהודים. מציל יהודים זה יותר מלימוד תורה. מציל. אמרתי דבר תורה, כשחנכו פה את הבית של רועי קליין, שקפץ על הרימון. אמרתי, הוא מלא מצוות כרימון. טוב. האם מותר להשתמש בשבת במכשיר דוד ששמו פה? תשובה ראשונה, שאלו את הרב צוריה. תשובה שנייה, שאלו את הרב צוברי. תשובה שלישית שלי, להאיר למעינים, קוראים לזה. מה קורה שם? דוד רגיל, אתה לא יכול. אתה פותח מים קרים, נכנסים חמים, שמתחממים בדוד. זה גרמה. לא, לא, זה לא גרמה. כבר אמרו אלף פעמים שפתיחת ברז. מה? נחם. שפתיחת ברז זה לא נקרא גרמה. הכל מחובר בחוץ. לא, זה גרמה, זה דבר שאינו מתכוון, הפסיק ראשון, זה דבר שמתכוון, הוא רוצה שזה יתמלא וזה פסיק ראשון. מה עשו פה? כל פעם ממציאים שיטה חדשה. כל כמה זמן יש פקודה להכניס מים חמים. אותה כמות. אם זה מלא, ה-overflow, הצפה נשפכת החוצה. פקודה, נשפך. פקודה, נשפך. עכשיו, אם משכת מים חמים, בפקודה זה לא נשפך. או זה לא נשפך כל כך מהר. אבל ממילא זה נשפך. יוצא שבזה שאני פותח את הברז, אני לא גורם לשום דבר. ממילא יש פקודה, קבועה, ממילא נשפך. נשפך יותר, נשפך פחות. עד כאן, מה שיש שם, ביקשתי שישלחו לי את הדף, את החוברת, זה פותח על ידי מכון טכנולוגי ובעיות הלכה. יש מכון סומת, יש מכון טכנולוגי ובעיות הלכה, חוף בית וגן בהתחלה, ויש משמרת השבת. לפי סדר של חומרה. אבל זה שאלה עקרונית. האם, כן? זה לא בעיה שנכנסים מים קרים שלא מובשלו בכלל. זה פעולה שעשית לפני שבת. זה שהפעת את המצב שבת, נכנסים מים קרים על גוף חימום. כן, אבל הם לא... לחמם את זה יותר. מותר לך לפני שבת לשים סיר על האש וזה מתבשל. או צ'ולנט, צ'ולנט. זה לא מושל כל צורכו, מה הם קרים? כל צורכו לא כל צורכו, זה גזרה שמה ייחתה בגחלים. אבל אם זה מושל כל צורכו, או אם זה לא מבושל בכלל, כי דרכה איתה, אין חשש שיחתה בגחלים. כי ליל שבת, ממילא לא יהיה מוכן. ושבת בבוקר, ממילא יהיה מוכן. אז אם זה בכלל לא מבושל, אני יכול לשים. חוץ מהקראים. טוב. וגם יש בית שמי, אדם אסור בשביתת כלים. הכלי שלי אסור לעבוד, מלכודת וכולו, זה משנה. אבל גם זה יש, תרצו, עיין בספר פסקי תשובות. מסכת שבת, כן. פרק קירה, כן. עכשיו. המכשיר הזה הבנתי, כן. זה
זה אותה שאלה שהוא שאל, מילה ומילה. מה? לא, כי זה דוחף בפנים אותה כמות, אמרתי. אותה כמות נדחפת, אלא המים הנשפחים, זה משתנה. השאלה הכללית היא, לגבי כל השאלות מהסוג הזה, האם אנחנו הולכים, על פי מה שעינינו של יהודים פשוטים רואות, או על פי ידיעות, טכנולוגיות, חשמליות וכו'. זאת השאלה. כי היהודי הפשוט, הוא לא מבין כל הקשקושים שיש בפנים, ממלא אלקטרוניקה וזה. הוא פותח, ושותה, הוא יודע שנכנסים מים קרים. מיד, אחר כך, כן, לא, כן, לא. עובדה שכל השבת יש. זאת השאלה הכללית. האם גדרי שבת הם על פי העין הפשוטה, או הם על פי טכנולוגיה פנימית. קוראים לזה בפיזיקה קופסה שחורה. Black box. Black box. Input, output. קלט, פלט. אני לא יודע מה יש בבלק בוקס, אבל אני רק יודע שאם יש input כזה, יש output כזה. זה black box, קופסה שחורה. אני יודע שנכנסים מים קרים, אני יודע שיוצאים מים חמים. מה אכפת לי כל המנגנונים? לא ניתנה תורה, לא לבעלי טלסקופ, ולא לבעלי מיקרוסקופ, ולא למהנדסי אלקטרוניקה. אבל בי שמותר טלסקופ ומיקרוסקופ וגם מהנדסי אלקטרוניקה. טלסקופ, מתי שקיעת החמה? לא נכון. יש שבירת קרני השמש. כלומר, כשהשמש כבר תחת האופק, מבחינת שקיעת החמה האסטרונומית, אתה עדיין רואה אותה, בגלל רפרקציה, שבירת קרני השמש. מה אכפת לי? שבירה, לא שבירה. יש שמש, אין שמש, מה אתה רוצה ממני? מיקרוסקופ, יש עוד שתי אותיות נוגעות, נוגעות בתורה, אין מוקף גביל, זכוכית מגדלת, יש פס עשירית מילימטר, זה לא מעניין אותי, התורה לא ניתנה לבעלי זכוכית מגדלת. בתקופה מסוימת, זה מובא ברוך השולחן. מיקרוסקופ, הסתכלו בחומץ, ראו כל מיני חיות שרצות, שהן לא מפריסות פרסה ולא מעלות גירה, או ליתר דיוק, אין להם סנפירים וקשקשת. אסור, קשקשת. אמר, אם ככה, מי שאומר ככה, הבדל, הבל יפסה פיו, כי גם באוויר יש מלא חיידקים. אז איך אתה נושם? אני נושם עכשיו. כל החיידקים שלכם. תראו, הכרת תורה. אני אומר דבר תורה ונוחם. לא, העין האנושית לא רואה. עזוב. כמה זה אמה? אמה. כמה זה אמה? נו, אתה יודע עברית. למה אתה לא אומר לי 48 סנטימטר? כי אין לי סנטימטר. לא כתוב בתורה שניתנה תורה לבעלי סנטימטר. טפח, אוקיי? אצבע, בינוני כמובן. וגמרנו. מה, אני רוצה לדעת כמה זה אמה? אז אני צריך לנסוע לעיר הבירה פריז, במשרד הבינלאומי של מידות ומשקלות של העיר סבר, ולהסתכל עליו. על המטר מפלטינה שנמצא בקירור, כל פעם שאני רואה, זאת מה? אלא מידות פשוטות שיש לו כל אחד, כל אחד יש לו אמה, כל אחד יש לו טפח, כל אחד יש לו אצבע, וכן הלאה. כן. רבא, כאילו ההלכה שזה בעיקרון, אתה יודע
נמקי מוחלט. זה לא היה נכון כאילו שבפועל זה כן באמת יהיה, כאילו, מה הסברה שזה לא יהיה לבנים לתקופות התורה? אתה אומר, התורה זה אלוקים מוחלט. איפה זה כתוב? אמר רבי יוחנן, התורה זה מוחלט, אלוקי. אבל האלוקי המוחלט הוא לפי בני אדם. זה נקרא בגמרא, אי אפשר לצמצם. לא דורשים ממך לדייק על המילימטר. ים של שלמה. היקף שלושה, קוטר אחד. לא נכון. פאי, 3.14159. אני מבלבל לי במוח. כמה זה לעומת 3.05? כמה אחוזים זה? הם לא יודעים לספור בישיבה הזאת. לא ניתנה תורה למי שלא יודע לספור. מה? פחות מ-5 אחוז. פחות מ-5 אחוז, אף אחד לא שם לב. אז זה מידות, אי אפשר לצמצם בדברים האלה. היה תלמיד בליל הסדר, רצה לדעת כמה הרב ציודה, מה, איזה שיעורים הוא אוכל, כזית, כל זה. הרב ציודה הבחין בזה, כיסה את המצב במפה, לקח חתיכה אכל, חתיכה אכל. לכן, התורה ניתנה לבני אדם. בן אדם הוא לא יכול לצמצם. זה בלתי אפשרי. לא כולם גרים בסבר ושם וזה בקרח. אי אפשר. לכן צריך מידות פשוטות. אגב, זה קושיה. זה מוזכר מה שאני אומר פה, אמה הכל, בגאונים. זה קושיה על שיטת החזון איש, שטוען שהשיעורים, המידות שלנו התקטנו. ופעם היה אמה, עכשיו אמה היא 48, פעם הייתה 60, איזה נימושות קטנים. וטפח זה לא 8, זה 9.6. אבל אם אתה אומר שאני לא הולך על פי המידות של היום, אלא לפני 1,000 שנה, אז אני לא יכול להשתמש בזה. מה, אני אלך כל פעם במוזיאון לראות? ומה אני אראה במוזיאון? יד של בן אדם שמורה בפריזר. אגב, אנחנו יודעים מה היה הגודל של בני אדם. יודעים איך? הלוחמים לבשו מברזל, שריון מברזל. ואז הם יותר קטנים מאיתנו. למה? כי אנחנו אוכלים אטריות עם בשר. תגמור את האורז, אתה אטריות. אם לא תגמור, לא תקבל משהו אחר. וכן, וגם בארץ ישראל, כל אחד יותר גבוה מהוריו. ברוך השם. אז אם אתה אומר שאני צריך לחקור מה היה פעם, קוראים לזה שיטת החזון איש. זה לא המצב של החזון איש. זה כבר פוסקים קדמונים, העלו את הספק הזה, הנודע ביהודה, וחתם סופר וכו'. קוראים לזה שיטת החזון איש. אבל, אז אתה לא מוצא ידיך ורגליך. הקריטריונים, הם צריכים להיות אנושיים. לא ניתנה תורה למלאכי השרת, ולא ניתנה תורה לעובדים בשרת ולחשמל. זה קושיה כוללת על כל המכשור הזה. פעם שלחו לי יוטיוב באמריקה, חרדים המציאו קושר סוויץ', קושר סוויץ', כפתור גרמה. לוחץ, שום דבר. אחרי דקה, נדלק, גרמה. והוא מוסיף, it's better than a שיקצה. שיקצה זה גויה, ככה אומרים ביידיש, גוי. שיקצה, שקץ, גוי הוא שקץ, וגויה היא שיקצה. שיקס. כתבתי מאמר, טרף סוויץ'. מה? אתה לוחץ, זה נדלק, מה אתה מבלה במוח? זה לא גרמה, ככה זה פועל.
נקודה. לכן, אלא מה? תסתכלו על אנציקלופדיה תלמודית. לקחתי כדי לעיין, לא הספקתי. ערך חשמל, נספח קילומטר על חשמל. אמנם זה נכתב לפני המון שנים, אבל יש פה הכללים השונים. יש מה שנקרא פעולת המשכה, ויש מניעת המונע. זה גם מובא שם, נפדפתי. אפשר. ומכיוון שבישיבה הזאת לומדים שבת, מתבקשים התלמידים, כל אחד, לכתוב עבודה על המכשיר הזה. מי שלא יכתוב עבודה, לא יורשה להשתמש. ומי שיכתוב עבודה, עלול לא להשתמש. לא, אבל אפשר לסמוך מהמכון הטכנולוגי. תלמידי חכמים רציניים, הם אומרים הם אומרים, כל מה שהם אומרים זה על פי הלכה. אבל כל מה שהערתי פה זה לתועלת לימודית. פעם באו לפה מהמכון, ביקשתי שכחתי את השם, משמרת השבת, יחד עם הרב צרויה, ישבנו איתם, זוכר, אנשים מאוד רציניים. אחר כך הרב צרויה כתב סיכום, כל מה שהם אמרו. כן. אבל אדם רגיל שהוא לוקח מים מהמיכם, לא יודע שנכנס מים קרים. הוא סיפר, העובד, שבישיבות החסידיות לא רוצים להשתמש. למה? כי הוא שומע שנכנסים מים קרים, זה עושה ששש. אז הוא שומע. ליטאים לא שומעים? מה? הליטאים הם הולכים על פי... הוא לא הבין מה שאמרתי, אבל לא מעז להתווכח. אמרתי לו שהליטאים הולכים עם כפתור עליון סגור, והחסידים עם כפתור פתוח, חסידים עם כפתור עליון סגור. תסתכל. אבל, ואם זה לא עושה, אתה לא יודע שאני עושה מים קרים? בשביל זה אתה צריך ללמוד אלקטרוניקה 10 שנים, כדי לדעת שכדי שיצאו מים חמים, צריך להכניס מים קרים? לא באמת. מה? לא חושב, כן חושב, זה לא מעניין אותנו. כי זה לא... לא חושב, כן חושב, אפשר להתבקר מצד דבר שאינו מתכוון. אבל זה לא קשור דבר שאינו מתכוון. הרי ככה זה בנוי. אי אפשר להוציא מים חמים בלי מים קרים. אלא בנס. אלא בנס, כמו השונמית, וזה, כן. ש? כן. כן. אם יש לך דוד, והמים הם פחות מיד סולדת, אין בעיה. תרמוסטט, שבת, פחות מיד סולדת. בשביל להתרחץ וזה, זה מספיק. 40 מעלות. עכשיו, מה הבעיה בדוד? הקרים נכנסים בחמים. אבל בדוד, החמים הם למעלה, והקרים הם למטה. ככה זה. החמים יותר קלים מהחמים, מהקרים. אם הוא חצי ריק, זאת אומרת חצי קר למטה, הקרים נכנסים בקרים. והם לא עושים מרבולת, אלא זה מסגר כניסה שקטה. יאו, יאו, יאו. למה הם עושים כניסה שקטה? כי אחרת, כשאני עושה מקלחת, אני צריך לעמוד עם היד על הברז כל הזמן, ולסובב, לסובב, כי זה הולך ומתקרר, וזה לא ככה. חם, חם, חם. פתאום המדרדרות. וצריך להיות קר, שום דבר לא עוזר. לכן, אז הוא אומר, וכי היהודי הפשוט, הוא יודע ש... ש...
שיש כניסה שקטה ושיש וכל הוא. לא. היהודי הפשוט הוא יודע שאסור לפתוח כי הקרים נכנסים בחמים. אבל אם הם לא נכנסים בחמים, אז אין בעיה. הוא יודע שזה חצי ריק. ראיתי אלה שפרסמו את הכניסה השקטה, דוד זכוכית, המים הם סגולים, מרוקנים, נכנסים מים קרים, שקוף, סגול. אתה רואה? הוכחה שזה לא מתערבב. אז אם זה ככה, אין לי בעיה. כן, עוד שאלות? גם שכחתי לומר, קפה זה לא בריא, תה זה לא בריא, בתה יש קפאין, יש יותר קפאין בתה מבקפה, אבל התה שותים אותו דליל, לכן לדעת שקפה ותה זה לא בריא, כן? ובמדבר, האם שתו מים או תה? תן לנו מים ונישט, תה. נישט ביידיש זה לא. מפורש, תן לנו מים ונישט תה. שאלה אולי הספרדים שתו תה. זה יכול להיות. כן. נכון. עם היהודים. עם היהודי הפשוט ילמד כל ה... חשבונות האלה הוא ידע. אבל אנחנו לא מדברים על זה, מדברים קופסה שחורה. זה קופסה שחורה. נקודה. כל אחד יודע, נכנס קר, יוצא חם. כן, אבל השאלה, מדי אפשר? לכן יש שם עתירים. כל כך המכון הטכנולוגי. אבל זו שאלה עקרונית. האם בגדרי תורה הולכים על פי מה שהעין האנושית הפשוטה של אדם הפשוט רואה, או על פי מחקרים וכן הלאה. זה שאלה עקרונית, כן? אבל למה אדוד שמש זה לא קופסה שחורה? כי גם אני באותה מידה את המיחם, אני יכול לעשות אותה במה שנקרא בשקוף, ואני אראה שהמים לא יש לנכסים. וזה לא אכפת לך, המים נשפחים, לא נשפחים, כן. כשאתה מושך מים, אתה משפיע על... כמה יש שפיכה או לא. הכניסה היא ממילא. כנס, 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 כנס. בלי פקודה, אותה כמות. אלא יש שפיכת עודפים. הצפה. על ידי שאני מושך מים, אני משפיע על כמות מה שנשפך. זהו, אמרתי לכם. בשביל זה לא צריך שקוף, לא צריך הסבר שעות. איזה דוד? נו, זו אותה שאלה ש... לא, דוד שמש שתראו, אתה מדבר, דוד חשמל. טוב, אז זו השאלה שהוא שאל. זה לא קופסה שחורה, כי כל אחד יודע שמים חמים נכנסים בקרים, בקרים אין בעיה. ואם הדוד, אמרתי קודם, ואם הדוד הוא קר, מותר לשפוך, לפתוח מים חמים? כן, ממילא זה קר. לא, אני לא צריך לדעת, זה קר, זה לא קר. אני רואה שזה קר, כי אני תחת במקלחת הקופה מקור. טוב, גמרנו את כל השאלה? שאלה, כן. מה לגבי הקולר של המים הקרים? אני חושב אותה שאלה. הקולר, הוא מקרר את המים. חשמל וזה, תרמוסטט, כן, לא, וזה וזה. אז אתם תעשו... עבודה על זה, ואתה על זה, ועל הקולר. ככה זה מונע אנשים לשאול שאלות. אז יש דברים שהתירו בגלל חולה ובצהל, אבל זה לא בטוח. אם זה חולה, אל תעשה טריקים. אחר כך אנשים יחשבו שזה מותר. אמרו לי שבצהל יש ברזים גרמה, נכון?
ברזים גרמה. מה אתה מסבך? אם זה פיקוח נפש, סב הזה. נוסע באוטו פיקוח נפש. טיסה בשינוי. שניים יחזיקו את ההגה, שניים שעשאוהו. או תחזיק את ההגה עם הכתף. לא, צריך, צריך. זה לא, לא בטוח שזה רעיון טוב. לעשות טכנולוגיה מתוחכמת, בשביל חולה, יש קלנועית. קלנועית גרמה. בשביל אנשים חולים וזה וזה. אמרו לי, דע לך, יש מקומות, הנוער לוקח קלנועית. כי אם לא מותר גם לי, למה לא מותר? אז זה מותר, נו. הוא לא חוטא, החולה הזה. אז נוסעים לבית הכנסת, זה נהיה מקלנועית. לכן צריך להיזהר בדברים האלה. אז יש שמחמירים לכתוב על הקלנועית, באישור, חולה וזה, פללו עליי. אבל זה בעיה הדבר הזה. עד כאן. גם לגבי פעם, היום, היום השבת הוא מאוד שונה. פעם לא היה להם כל מיני דברים שכבר הסכמנו היום לקבל אותם, כמו חלון שבת, פלטה ומקרר, כל מיני דברים כאלה שבסופו של דבר כן שבת הוא מאוד שונה מפעם, כאילו כבר היום. נכון. מה ההבדל, איפה הגדר, איפה הגדר בין הדברים? הנה חינמי, אסור לך לבשל על פלטה. מי אמר שמותר לבשל על פלטה? אלא אם זה כבר מבושל, מותר על פלטה, גם מותר על האש. יש ספרדים שמבשלים על הפלטה. שמים לא מבושל, וזה מתבשל. ודאי אפשר לבשל על פלטה. כל דבר חדש, בוחנים לאור הישן. אבל פה זה נקודה עקרונית. או, יש תשובה של הרב קוק. על החשמל. הוא אומר, חשמל זה אש. אני לא מסכים, זה בספר אורח משפט. אני לא מסכים עם מיקרופון. לפעמים אין ברירה. פעם הייתי בבית הכנסת הגדול בטהרן, והיה מיקרופון בשבת. אמרו לי, תראה, הרב יוסף התיר מיקרופון על בטריות, בטריות כבדות. זה פיקוח נפש. כי בית הכנסת הגדול, זה מה שמחזיק את היהודים. זה מציל אותם מהתבוללות. זה כל מה שיש. וצריך לשמוע בתפילה. ראיתי בית הכנסת הגדול, חלק יחפים, חלק לא יחפים. אז נשארתי עם נעליים. אחד בא אומר לי, מה שאתה פה עם נעליים, זה עבירה גדולה מאוד. יש לו פה עט בכיס. טוב, אז גם יהודים כאלה, בית הכנסת מחזיק אותם, פיקוח נפש. אז איך יעשו? איך שתו קפה בישיבות לפני כל המכשירים האלה? לא שתו קפה? מדי שתו קפה. אלא שמו דוד גדול עם טונות של מים ועושים עם מצקת. זה הכל. אפשר לקבל ללכות תפילין במשנה ברורה? מה אתה אומר? דוד על האש? דוד על האש. אלא מה הפחד? הנה משנה ברורה. זה לא נקרא מגיס. מגיס זה מה שמזרז את הבישול, אבל המים הם מבושלים, המים מבושלים.
אור הבתים, מצווה לעשותו קפה שחור. עדים. מצווה של הבתים, מצווה לעשותו שחור, בסוגריים קפה שחור. איך אתם מתרצים את הסוגיה הזאת, הקושיה הזאת? איך אתה מתרץ? מה? איך הוא מתרץ? איך? לא, זה בשולחן ערוך. רצועה, למד בית. למד בית. זה חידון לחנוכה. למד בית. שכחתי איזה סימן. מצווה לעשות שחור. זה לא חייב להיות קפה. אבל בסוגריים כתוב קפה. תחפשו, חידה. לא אגלה לכם. למד בית סעיף מם. אור הבתים, מצווה לעשותו קפה שחור. ויין לגמן קוף בבב. סימן למדינה. הבנתם? זה לא קפה. זה סימן קטן, קפה במשתרורה. אבל מה שבטוח הוא שמותר למכור תפילין בשחור. זה ודאי, זה הלכה למשה מסיני. טוב, עד כאן מילתא דבדיחותא דחנוכה.